thinking free, like the bird flying over. שלום לכולם, אופיר דואן, שחקן, מורה למשחק. ואם אתם שחקנים שעכשיו מתחילים לעבוד על פרויקט בימתי או על מסך, טלוויזיה, קולנוע, אתם מוזמנים ליצור קשר ולקבוע מפגש או להמשיך לצפות בסרטונים האלה, כי בסרטונים בעצם אני מציג את הכלים של מייקל צ'כוב שאיתם אני עובד במפגשים אישיים ובונה יחד עם השחקן דמות עמוקה ומקצועית שאותה הוא יגלם. אז נעבור לכלי של מייקל צ'כוב, ולכלי הזה אנחנו קוראים אווירה אישית. וסרטון קודם דיברנו על אווירה כללית, ובסרטון הזה אנחנו עוברים לאווירה אישית, וכמו שזה נשמע, כך זה בדיוק. אווירה אישית זה לא אווירה שמתקיימת בחלל הכללי, אלא זו אווירה שמתרכזת בחלל הפרטי האישי שלי. אם נדמיין שיש מסביבנו איזושהי בועה, אז את הבועה הזאת אנחנו ממלאים באווירה כלשהי. זה יכול להיות כל דבר, תחושה, אירוע, מיקום, זה יכול להיות כמעט כל דבר. אז האווירה הזאת בעצם ממלאה את הבועה שלי, והיא עוטפת אותי, נוגעת בי, ואני מגיב לה, והדבר הזה יוצר מהות, מהות של דמות. למשל, אווירה של התנשאות. או אווירה של צניעות, אווירה אישית של דיכאון, אווירה אישית של חופש. יש אנשים לפעמים שאתם עוברים ברחוב או רואים באוטובוס שמשדרים לכם משהו, לא מתקרבים אליכם אבל משדרים אליכם משהו, הוא משדר לי לכלוך. יש כזה דבר, ולשם אנחנו שואפים, לאווירה הזאת. וזה יוצר גם פילטר. כל מה שאנחנו מקבלים מבחוץ, עובר דרך הפילטר הזה נגיד של התנשאות, וכל מה שאני מוציא החוצה יוצא מתנשא. אז האווירה הזאת בעצם עוטפת אותי ויוצרת את המהות של הדמות, אפיון מרכזי כזה, אם תרצו, שמשפיע על התנהגות ועל, כן, על הכל. ובעצם הוא מאיר לנו איזשהו רגש, זה נוגע, זה עולם שנוגע לנו ברגשות. בהכרח, אם אני אשחק עם אווירה, זה יאיר לי איזשהו רגש ספציפי שאיתו האווירה הזאת מתעסקת. אם אנחנו רוצים לעשות העניינים יותר מורכבים, אז אנחנו יכולים בעצם להכניס דמות באווירה, נגיד, אישית של התנשאות, אל תוך אווירה כללית של בית קברות בחצות, למשל. אז איך זה עובד? כל דמות תגיב אחרת. אז זה העולם של אווירה, בקטן. כמובן שאני מוסר לכם את הדברים ממש ממש על קצה המזלג. אז אם זה מעניין אתכם, אתם מוזמנים ליצור קשר ולקבוע מפגש, וכמובן לצפות בשאר הסרטונים. אז נתראה שם. יאללה, ביי. I'm thinking free, like the bird flying.